סליחה, אני כבר 5 דקות פה, אתם עוד לא יכולים להגיד לי איפה החדר שלה? שנייה, אני אקרא לאחות. לילי, מה העניינים? אה, נינת, מה את עושה פה? אני כנראה משעת, באתי לבקר את הכלבה. תגידי, את מפגרת? מה את עושה? את לא תדברי ככה על הבת שלי, את שומעת? מי דיבר על הבת שלי? את לא תדברי ככה על שירי. אני יודעת שאת כל השנים את רצית את רני, אבל את לא תדברי ככה על שירי. תגידי, את השתגעת? אני דיברתי על הכלבה שלך, על הג'סיקה. שואו, אלוהים. טוב, סליחה, אני מתנצלת, אני מצטערת. שירי פה. מה שירי עושה פה? היא לא מרגישה טוב. וואלה. גברת גולד? טוב, סליחה. בואי, בבקשה. יואו,